שיהודי ידע כמה שווה השבת שלו, כמה שהיא קשה יותר, לפום צער האגרה. לפי קודל הצער, כך תשלום השכר. כן, קשה לך? יפה. לחבר שלך קשה עוד יותר? יפה. מי שקשה לו עוד יותר, אז השכר משתלם לפי הצער, לפי הקושי, לא לפי התוצאה. בשמיים לא משלמים תוצאות. בתה על הצפרדיה. אבותיי, בתה על הצפרדיה. הצפרדיה עלתה על מצרים להראות לך, אמנם אני אחת, אבל תראה כמה יכולים לצאת ממני. יהודי, אמנם אתה אחד, אתה לא יודע כמה יכולים לצאת ממך בעלי תשובה. איך אמר פעם? אמר פעם מי שאמר, אמר, בעלי תשובה הם דומים לצפרדיה. אנשים באים בתקשורת, מכים בבעלי תשובה, מכים בדתיים, כל מכה שנותנים יוצאים עוד 1,000 חרדים. עוד מכה, עוד 2,000. כמה תקה? הם אומרים, פן ירבה, ורוח הקודש אומרת, כן ירבה. אפשר להילחם עם רצון העליון? מי שיכול להילחם בבורא? אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אני יכול להיות צפר דעה אחת, ציפור דעה אחת שמבינה. ממך יכולים להטיז נחילי, נחילי, נחילים שיקחישו את פרעו וגונדה דילה. ממך יכולים לצאת נחילי, נחילים, אתה ובניך ובני בעליך עד סוף כל הדורות, שיכריזו בגאון ובגאווה, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. ככה! אל תסתכל על זה כמשהו פעות. רבותיי, אני אומר שאתה מסתכל על כל המכלול הזה, הצבקת צפרדע עשתה הרבה רעש במצרים. אנחנו יכולים לעשות הרבה רעש בעולם, הרבה רעש. אברהם אבינו היה לבד, תראו כמה רעש הוא עשה. כמה רעש איש אחד עשה, אחד היה אברהם. אברהם היה עברי, הוא מעבר אחד של המתרס, כל מראה, הוא היה מעבר השני. והוא הצליח לשנות את פני העולם, הוא קילה את עובדי האלילים, והוא הרים את כולם לעבוד את הקדוש ברוך הוא שכם אחד. והייתה אשל מבאר שבע, הבית עם ארבע פתחים, כל מי שבא ללמד אותו רק את אלוהותו ומלכותו של מי שאמר והיה העולם. אם אחד עשה כזה רעש, רבותיי, כמה 2? כמה 4 ו-10 ו-100? ברוך השם, היום זה אלפים. כמה אני יכול לעשות ואתה יכול לעשות? לקדש שם שמיים, עוד אחד ירצה.